איך מכינים מק אנד צ'יז. מתחילים בלהרתיח מים בפסטה. כמות המים צריכה להתאים לכמות הפסטה. אז פה מילינו בערך 2 ליטרים של מים. אנחנו נשים את זה על אש גבוהה כדי שזה ירתח יותר מהר. אנחנו נוסיף מעט מלח למים. מעט? זה מעט? זה בערך כפית. בערך כפית מלח, ואני אביא את המק אנד צ'יז. אנחנו היום לוקחים מנה כפולה, כי אנחנו הרבה אנשים, הרבה סועדים. בדרך כלל, אנחנו עושים מנה אחת. בכל קופסה של מק אנד צ'יז יש את המקרונים, הפסטה, ויש את שקית התבלינים. מוציאים אותה בזהירות. צ'דה. ומניחים בצד. צ'דה. בתוך השקית הזאת יש תערובת של תבלינים ושל אבקה גבינה שנקראת צ'דר. צ'דה. Give me all your cheddar. עד שהמים ירתחו אנחנו נכין גם את מה שצריך להוסיף. ומה שצריך להוסיף בדרך כלל במנה אחת זה להוסיף בערך רבע כוס חלב, ואנחנו נשים בערך כוס חלב מלאה. אנחנו נשתמש בכוס חד פעמית כדי שיהיה לנו מידה לכוס חלב, ואנחנו נוציא גם חמאה, כי אנחנו צריכים להוסיף בערך בדרך כלל 30 גרם חמאה. אפשר להשתמש בנטול לקטוז? לא, שים חלב על זה. אני מוזגת את החלב בתוך הכוס. נוציא חלב חדש. כוס חלב מלאה. והחמאה, וניקח את זה לכיוון הגשש השני, שתהיה מוכנה לנו ברגע שזה יהיה מוכן. את הפסטה אנחנו מבשלים בערך 8-10 דקות, עד שהיא קצת רכה, אבל עדיין שכשלא נשים אותה, היא נשברת. זה נקרא אל דנטה, על השן. זה הפירוש של אל דנטה, ורק אז אנחנו נסנן אותה. נכין את המסננת כדי שיהיה לנו מוכן. אנחנו מכינים את המסננת, ולמעשה אנחנו ממתינים כרגע, אנחנו ממתינים שהמים ירתחו ונוכל לבשל את הפסטה. עכשיו כשהמים רתחו, רואים את הבועות שלהם, הבועות גדולות, אנחנו מכניסים את הפסטה. את המקרוני. 2. מנמיכים את האש ומערבבים כדי שלא ידבקו זה לזה. בא לי כוס של חלב. מערבבים את המקרוני, פסטה, ונותנים לה עכשיו להתבשל בערך 8 דקות. אנחנו נבדוק אותה מדי כמה דקות לראות שהיא באמת מוכנה. איך אנחנו יודעים אם הפסטה מוכנה או לא? אחרי
שאנחנו הרבבנו, היא שינתה את הצבע שלה, היא נהייתה קצת יותר בהירה, קצת יותר שקופה. אנחנו מוציאים אחד, שמים בצד. בעזרת סכין אנחנו חותכים באמצע. ומסתכלים. אם אין יותר סימן לבן, והפסטה פחות דביקה, זה אומר שהיא די מוכנה. תואמים. אפשר לחתוך אותה, היא קצת קשה כשמנסים לחתוך אותה. זה אומר שהיא מוכנה. זה מוכן. אנחנו מכבים את האש. עוברים לחלק הבא. מגבת. הסיר חם מאוד, הידיות שלו חמות מאוד. אז לוקחים מגבת. מחזיקים את הידיות של הסיר, ובזהירות רבה מעבירים את זה למסננת. אם אתם לבד בבית, עדיף לחכות להורה. לעשות כשהורה נמצא. אנחנו לא שוטפים את הפסטה, כי אנחנו רוצים להשאיר לה את המליחות ואת מחזירים את הסיר. אפשר לראות את העדים. נכון, מחזירים את הסיר. בזמן הזה שהוצאנו אותה, היא עדיין ממשיכה להתבשל מהחום של העדים. מחזירים את הסיר לאש, לגז. מדליקים את האש. ולתוך הסיר אנחנו מכניסים חמאה. אפשר להכניס את כל הגוש. איזה חמאה אנחנו משתמשים? חמאה רגילה, 82%, ללא מלח, אבל כדי שהוא יימס טוב יותר, אנחנו פשוט חותכים אותה לפרוסות. החמאה תימס יחסית מהר. אפשר להכניס את כל הגוש בבת אחת, אבל אז ייקח לו יותר זמן. אם אנחנו חותכים אותו לרצועות, חתיכות יותר קטנות, שטח הפנים הוא יותר גדול, והחמאה נמסה יותר מהר. יש לנו פה בערך 70 גרם חמאה, בערך. נזכור שאנחנו מדברים על מנה כפולה. מה שאומר שלמונה רגילה זה 35 גרם. בערך. 35 גרם. 35 גרם, 40 גרם. תלוי גם איך אנחנו אוהבים את הרוטב שלנו. אם אנחנו רוצים אותו קצת יותר עם טעם ויותר עם עומק ויותר עם... כשהחמאה נמסה, אפשר לראות שהיא נמסה, היא מבעבעת כבר. אנחנו מכניסים, שופכים מבפנים את החלב. מערבבים היטב ביחד. ואנחנו נכניס את תערובת הגבינות והתבלינים. אחד. זה נראה טעים. 2. ונערבב. אנחנו מערבבים עד שכמה שאפשר שהתערובת גבינות הזאת, האבקה, תיטמע בחמאה והחלב ותימס. לפני שאנחנו מכניסים את הפסטה פנימה. אנחנו לא נגיע ל100% המסה. זה ייקח הרבה זמן, ואז הגבינה כבר מבעבעת והיא מתחילה לקבל גוף ומתחילה להיות יותר סמיכה. ולהתקשר. אז אנחנו, כמה שאפשר, אנחנו ממיסים ומכניסים את הפסטה. את הפסטה פסטו. את הפסטה. בזהירות רבה, כי זה עלול להקפיץ את התערובת. זה יהיה חם ולא נחמד. תהיה חמה בדיוק. אחרי שהכנסנו את הפסטה המסוננת, אנחנו מערבבים היטב. הורדנו את החום של הגז, את הלהבה, כדי שהסוכר, הלקטוז שיש בגבינה, לא יישרף. הסוכר נשרף, הוא הופך להיות קרמל. אבל מכיוון שיש פה גבינות, זה אומר שהסוכר בא מהמקור של הגבינה, של החלב. אנחנו לא רוצים
שזה יישרף לנו. אז הלמחנו את האש, ואנחנו מערבבים למשך בערך 2, אולי 3 דקות, עד שאנחנו רואים שכל המקרונים התכסו ברוטב של הגבינה. הרוטב של הגבינה שמורכב מחמאה, חלב והתבלינים עם אבקת הגבינה. למעשה, בזה הסתיים ההכנה של המק אנד צ'יז. עוד 2 דקות של בישול ואפשר כבר לאכול. תהנו בתיאבון. אנחנו ניקח צלחת. ככה צלחת. כל סועד יקבל 2-3 כפות של מק אנד צ'יז. קצת מזלג. ובתיאבון.